אני משלים את הספר תורה באותיות לעיני כל ישראל, ועל ידי כך אנחנו יכולים להכניס את הספר תורה לארון הקודש. הספר תורה כשר ומהודר, בעזרת השם ייכנס פה לנס הרים, לפנימיה הזאת, ויהיה להם ספר תורה ויוכלו להתפלל בו בשמחה רבה. בימים האלה שיש ספקות לגבי, בעולם לגבי קיומנו, הזכות שלנו על הארץ, אני חושב שיש כמה פעולות שהן הזכות שלנו. נטיעת עץ, אומר אני פה, הכנסת ספר תורה, אני פה, חינוך למסורת ולהיסטוריה ועל הערכים, אני פה. ואני חושב שבמעשים הנעלים האלה, וזה חיבור של הארץ והיהדות בעולם, אנחנו מוכיחים לכולם ובמיוחד לעצמנו ולדורות הבאים שהזכות שלנו בארץ לא מוטלת בספק. יש לי קבוצה מאירופה של חבר'ה שהם בני 19 פלוס, והם באו מכל רחבי אירופה, חלק גם מארצות הברית, לשנה לארץ, לעשרה חודשים. הבאנו אותם כאן לנסרים, להכנסת ספר תורה של קק"ל, בשביל שיראו מה זה הכנסת ספר תורה, את השמחה, הריקודים, השתתפו, ישמחו בשמחה הזאת של סיום כתיבת ספר תורה. היה אירוע נפלא, אירוע של קדושה, אירוע ממש מיוחד. בזכות קרן קיימת לישראל שבאמת עשתה מעשה גדול שהכניסה ספר תורה לארון הקודש, דבר גדול מאוד, והיא רצון בעזרת השם שקרן קיימת תמשיך ותעשה עוד פעולות כאלה מבורכות ותזכה להקים בית הכנסת גם כן בנס הרים ותכניס פה הרבה ספרי תורה והרבה קדושה. בזכות עם ישראל בעזרת השם שיצליחו בכל מעשה ידיהם. הפסוק אומר כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, במקרה הזה אנחנו גם יכולים להוסיף וגם מנס הרים.